טוב, אז ככה בוקר טוב לכולם, לכל האנשים שעדיין לא עשו את הדבר הזה שנקרא לעשות את כל ההפצה של הרב עופר ארז, הרב שלי והרב של עוד הרבה אנשים, שמציל הרבה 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 אנשים, מציל להם פשוט הנפש. הבן אדם הזה זה אדם גדול, אני שמח שזכיתי להכיר אדם כזה גדול, אדם ענב, אדם ביישן, אדם שכל הלב שלו זה נתינה וכל הלב שלו זה רק לעזור לעם ישראל. כל המסירות נפש שהוא עושה בשיעורים, ואני יודע באופן אישי שהרב עושה מסירות נפש עצומה, שהוא אם צריך לפעמים הוא גם מוותר על כל הדברים שקשורים לבית בשביל לבוא ולעזור לעם ישראל. כל מקום שרוצים מהרב, הרב הולך והרב נותן שיעורים. אני מבקש מכולם לחזק את הנושא של ההפצה. הנושא הזה זה נושא שמציל נפשות שאי אפשר לתאר פשוט מה הדבר הזה עושה. וגם יש את העמותה כי היה לתהרוג, עמותה שאם כל אחד יכול בהוראת קבע של כמה שקלים, כמה עשרות שקלים, לתת כל חודש שיהיה איזשהו מערך כזה שיהיה בסיס לדבר הזה, שהדבר הזה ימשיך להתקיים והדבר הזה ימשיך לפעול ללא הפסקה בכל הקטע של ההפצה ושל הדיסקים. אני יכול להגיד לכם שכל מי שעושה את הדבר הזה יראה ישועות ענקיות. וכמובן כל מי שעושה את זה מצטרף להיות חייל של רבנו בעולם הזה ולהציל כמה שיותר חברים. תודה רבה לכולם. כוכב, אתה אדם ענק. תמשיך לעשות את מה שאתה עושה. הרב עופר ארז, אני אוהב אותך. ביי.